שלום, תודה שחזרתם אליי. שיעור קודם הכרנו מה זה העתקה הפיכה ואת ההופכית שלה, ותהינו איך אפשר לדעת אם העתקה היא הפיכה מבלי למצוא את ההופכית שלה. בשיעור הזה בדיוק נענה על השאלה הזו. אז בואו נתחיל. אז יש לנו V ו-U, שני מרחבים וקטוריים מעל אותו שדה, T נקראת ליניארית, עם T של אלפא U ועוד בטא V שווה לאלפא TU ועוד בטא TV. ובואו נראה מה ראינו שיעור שעבר. T הפיכה אם קיימת S מ-U ל-V, כך ש-S פועל על T זה הזהות על V, T פועל על S זה הזהות על U. ראינו שאם S קיימת יש רק אחת וסימנו אותה ב-T מינוס 1, ו-T ליניארית והפיכה, אז T מינוס 1 גם היא ליניארית. דבר נוסף ראינו, שאם לכל V, T של V שווה ל-U, ו-T היא הפיכה, אז T מינוס 1 של U יהיה V. כלומר, אם T הפיכה לוקחת את V ל-U, אז T מינוס 1 תיקח את ה-U הזה ל-V הזה. עכשיו, בשיעור הזה, אנחנו נחפש תנאים שקולים לכך שהעתקה T היא הפיכה. איך אפשר לדעת שהעתקה היא הפיכה מבלי להשתמש בהגדרה ולמצוא את S? בואו נתחיל מדוגמה. נסתכל על העתקה T מ-R2 ל-R2 שמוגדרת בצורה הבאה. T של AB שווה ל-AA. אז עכשיו אנחנו תוהים, האם T מינוס 1 קיימת? ואם כן, נרצה למצוא אותה. אז בואו נבדוק. אנחנו נפעיל T על עברי בסיס. T של 1,0 שווה 1,1. זוכרים מה זה אומר? שאם אני מחפשת את T מינוס 1, אז T מינוס 1 של 1,1 צריך להיות 1,0. מעולה. עכשיו ניקח איבר שמשלים לבסיס, למשל את 1,1. מה זה T של 1,1? זה 1,1. תציבו, 1,1. ולכן T מינוס 1 של 1,1 שווה 1,1. רגע, תראו מה קרה כאן. T מינוס 1 של 1,1 מצד אחד צריך להיות 1,0, מצד שני צריך להיות 1,1. קיבלנו ש-T מינוס 1 היא לא חד ערכית, ולכן היא לא קיימת. היא לא פונקציה. לו הייתה קיימת העתקה כזו, לפי מה שכבר ראינו. T מינוס 1 הייתה צריכה לשלוח את 1,1 גם ל-1,0 וגם ל-1,1. זה אומר שזה משהו לא חד ערכי. ולכן אין פונקציה כזו. אין פונקציה כזו, אין העתקה כזו. שמת לב שזה קרה כי T המקורית שלנו לא חד ערכית. נכון, יש לי שני וקטורים שונים שהולכים לאותה תמונה, ולכן כשאני ארצה ללכת אחורה ואני אקח את התמונה, אני לא יודע לאן לשלוח אותה. מאחר ויש לי שתי אופציות לשלוח אותה, זה בדיוק אומר שאנחנו לא מחליטים לאן, מחליטים לא להחליט. כלומר, לא שולחים לשום מקום והיא לא קיימת. ולכן אפשר לומר שאם T לא חד ערכית, אז T מינוס 1 לא קיימת. הלאה, בואו נסתכל על הדוגמה הבאה. ניקח T מ-R2 ל-R3 שמוגדרת על ידי T של AB שווה ל-AB0. הפעם T חד ערכית, מאוד קל לבדוק את זה, פשוט לחשב את הגרעין. מה הגרעין? AB0 שווה ל-0, אומר A0, B0, רק ה-0 עובר ל-0. קר T שווה ל-0, T חד ערכית. זהו, הפעם זה לא יקרה. אבל שימו לב, אני לא יכולה למצוא אף וקטור AB ב-R2 שיקיים ש-T שלו, שאם אני אפעיל עליו T, אני אקבל את 0, 0, 1. למה? כי כשאני מפעילה T על AB, הרכיב השלישי מתאפס תמיד, ולכן אם אני ארצה שמישהו יגיע ל-0, 0, 1, אף וקטור ב-R2 לא יגיע אליו. מה ההשלכות של זה? נכון, זה אומר שאני לא אוכל להגדיר T מינוס 1 של 0, 0, 1, כי בשביל לדעת לאן T מינוס 1 של 0, 0, 1 הולך, אני צריכה לדעת מי היה המקור על ידי T של 0, 0, 1. אין לו מקור, אז אין לי לאן לשלוח אותו. בעיה. נכון, זה קרה כי T לא על, מאחר ו-T שלנו מ-AB שמוגדרת על ידי AB0 היא לא על כל R3, יש וקטורים ב-R3 שלא יהיה להם מקור. אם לא יהיה להם מקור, לא יהיה לי תמונה בשבילם עם T מינוס 1. מסקנה כמובן, שאם T לא על, אז T מינוס 1 בוודאות לא קיימת. אז יש לנו פה עניין עם חד ערכי ועל. ואם היא חד ערכית והיא על, זה יספיק לנו? בואו נראה מה אומר המשפט.
יש לי V ו-U, שני מרחבים וקטוריים מעל אותו שדה, T מביא ל-U כמובן העתקה הליניארית. אז T הפיכה, אם ורק אם T חד-חד ערכית ועל. אכן, אם יש לי חד-חד ערכיות ויש לי גם על, שתי הבעיות האלה לא צצות, אכן נוכל למצוא את T-1. כלומר, T-1 קיימת, ולהפך, אם T-1 קיימת, מובטח לנו ש-T היא גם חד-חד ערכית וגם על. בואו נוכיח. יש לנו פה אם ורק אם, לכן יש שני כיוונים. כיוון ראשון, אני יודעת שתהיה הפיכה. כלומר, כל הכיוון הזה שאנחנו מוכיחים, קיימת לנו העתקה T-1, שמקיימת T-1T זה הזהות, T-1 זה גם הזהות. מה אנחנו רוצים להוכיח? ש-T שלנו היא חד-חד ערכית ועל. אז אנחנו יודעים שתהיה הפיכה, ולכן כמובן T-1 קיימת, ואני גם יודעת ש-T-1T זה הזהות על V, T-1 זה הזהות על U. אלה הנתונים שלנו. בואו נראה ש-T חד-חד ערכית. מה זה אומר? אני לוקחת V1 V2 ב-V, כך ש-T-V1 שווה ל-T-V2. מה אומר להראות ש-T חד-חד ערכית? זה להראות ש-V1 שווה ל-V2. אז אם T-V1 שווה ל-T-V2, ו-T-1 זו העתקה שקיימת, יש העתקה כזו. מה אני אעשה? אני אפעיל T-1 על שני אגפי השוויון. מה אני אקבל? אני אקבל T-1 שפועל על T של V1, ו-T-1 ששווה ל-T-1 שפועל על T של V2. אבל רגע, כתוב לנו פה ש-T-1T זה הזהות על V, ולכן אנחנו מקבלים, מאחר וזה הזהות, שבמקום T-1T של V1 זה V1, ובמקום T-1 של T של V2 נקבל V2, או במילים אחרות, V1 שווה V2, ולכן T חד-חד ערכית. יצאנו מאותן תמונות, הגענו לאותן מקורות. עכשיו נראה ש-T היא על. מה זה אומר להראות ש-T היא על? אני לוקחת איזשהו U ב-U, אני רוצה להוכיח שיש לו מקור. אני יודעת שקיימת T-1 מ-U ל-V, ולכן בואו נסמן T-1 של U שווה ל-V, כאשר V שייך ל-V. כלומר, מזה ש-T-1 קיימת, אני יודעת שעבור ה-U ב-U, בטוח אני יכולה להפעיל עליו T-1 ולקבל איזשהו וקטור V שנמצא ב-V. את זה אני כבר יודעת. עכשיו, אני יודעת גם ש-T של V זה T של T-1 של U. שוב, הנה V זה T-1 של U. תפעילו T על שני האגפים, תקבלו T-1 של U זה TV. וזה מה שיש לנו פה. אבל T-1 של U זה הזהות על U, כלומר U. במילים אחרות, אני יודעת מהנתונים האלה ש-T של V שווה ל-U. וזה אומר ש-T היא על. למה? שוב, על פירושו, לכל וקטור ב-U יש מקור. מי יהיה המקור הזה? V. מי זה V? V זה התמונה של U על ידי T-1 שבוודאות יש. למה יש? כי T-1 קיימת. הוכחנו ש-T היא על. עכשיו אנחנו עוברים לכיוון השני. שוב, המשפט אמר, הפיכה אם ורק אם חד-חד ערכי ועל. הכיוון השני אומר, נתון חד-חד ערכי ועל, רוצים להוכיח שתהיה הפיכה. מה זה אומר הפיכה? אנחנו צריכים למצוא את T-1. ואחרי שנמצא, צריך להראות שהיא אכן עושה את מה שהיא צריכה לעשות. אז אנחנו יודעים ש-T היא על, ולכן זה אומר שלכל U יש V, כך ש-TV שווה ל-U. זה אני יודעת מהעובדה שהיא על. לכל U יש מקור. אני גם יודעת ש-T חד-חד ערכית, וזה אומר לי שה-U הזה ב-U, עבור ה-V ב-V, הוא יחיד. שוב, לכל U יש V ורק אחד. כי אם היו לי שניים שונים שמגיעים ל-U, זה היה אומר ש-T היא לא חד-חד ערכית, אבל נתון שהיא חד-חד ערכית. לכן, לכל U יש V ורק אחד. זהו. עכשיו, שלכל U יש רק V אחד, אני יכולה להגדיר T-1 של U יהיה שווה לאותו V יחיד. לכל U יש V, אני אשלח את U לאותו V על ידי T-1.
זה אומר ש-t-1 מוגדרת היטב. לכל אחד יש ורק אחד, ולכן יש העתקה כזו. זה עדיין לא מספיק, אני עכשיו צריכה לוודא שה-t-1 שהגדרתי בצורה הזו היא העתקה שאני מחפשת. מה זה אומר מחפשת? ש-t-1 t זה הזהות, ו-t-1 גם זה הזהות. ולכן נותר להוכיח רק שאכן העתקה שהרגע בניתי, זו העתקה שאותה אני מחפשת. אז בואו נעשה את זה. t-1 של t פועל על v, פירושו לפי הגדרת ההרכבה t-1 של t של v, אבל t של v אמרנו זה u, ולכן יש לי t-1 של u, אבל t-1 של u אמרנו זה v, ולכן קיבלנו t-1t של v שווה ל-v, ולכן t-1t זה אכן הזהות על v. ועכשיו השני, t-1 פועל על u, לפי ההגדרה של ההרכבה זה t של t-1 של u, t-1 של u זה v, t של v זה u, והנה יצאנו מ-u, חזרנו לאותו u, ולכן t-1 זה הזהות על u, וסיימנו את ההוכחה משני הכיוונים. כמובן ש-t-1, שזה עתה בנינו, היא ליניארית. האם אני צריכה להוכיח את זה? לא, כבר הוכחנו שאם t-1 קיימת, והנה הראינו שהיא קיימת, אז היא ליניארית, ולכן לא צריך לבדוק את הליניאריות. בואו נראה רגע דוגמה. t של a, b, c, d מהמטריצות 2 על 2 ל-R4 יהיה שווה ל-a מינוס b, a מינוס c, a מינוס d ו-a. אנחנו רוצים להראות ש-t היא הפיכה. אתה מציע להראות ש-t חד ערכית ועל. נכון, הרגע הוכחנו. לא צריך לחפש את t-1. את רוצה לדעת האם t הפיכה, תוכיחי חד ערכי ועל. אבל רגע, שימו לב, שיעור קודם ראינו שאם המימד של v שווה למימד של u, אז t חד ערכית אם ורק אם t על. כלומר, אם במקרה המימד של v ושל u זהים, חד ערכי ועל הולך ביחד, יש לכם את האחד, אוטומטית יש לכם גם את השני. מה קורה במקרה שלנו? במקרה שלנו, המימד של המטריצות 2 על 2 והמימד של R4 הוא אותו דבר, הוא 4. ולכן מספיק לי להראות רק אחד מהם, או חד ערכי או על. נראה למשל חד ערכי. אז אם אני רוצה להראות חד ערכי, אני צריכה להשוות את האיבר הכללי של התמונה ל-0 ולראות מתי זה קורה. אז a מינוס b, a מינוס c, a מינוס d, a שווה ל-0, 0, 0, 0, גורר. a שווה 0, תציבו פה, תקבלו d שווה 0, תציבו פה גם c וגם b שווה ל-0, וקיבלנו שקר t שווה ל-0, ולכן t חד ערכית, מאחר t חד ערכית והמימדים שווים, נקבל ש-t גם על. חד ערכי ועל אומר הפיכה. לא לשכוח. אומנם הראינו רק חד ערכי, אבל ציינו גם שזה אותו מימד, ולכן קיבלנו את על, ולכן יש גם חד ערכי, גם על, ולכן הפיכה. הנה עוד דוגמה. האם האופרטור הגזירה, שימו לב אמרנו אופרטור, לכן אנחנו הולכים מ-Rn ל-Rn. זוכרים מה זה אומר אופרטור הגזירה? לוקחים פולינום, מה d עושה? גוזרת, פיתג. אנחנו רוצים לדעת האם הוא הפיך. מה אתם חושבים? ברור שלא, הוא לא על. אין לי אף פולינום שאם אני ב-Rnx, שאם אני אגזור אותו, אני אקבל את x בחזקת n. x בחזקת n נמצא ב-Rnx ואין לו מקור. ולכן d לא על. אם d לא על, הוא לא יכול להיות הפיך. טוב, בואו ננסה להתגבר על זה, וניקח את t מ-Rnx ל-Rn מינוס 1x. הפעם x בחזקת n לא נמצא פה, הוא לא ב-Rn מינוס 1x. ולכן t כן על. כל פולינום שתיקחו ממעלה לכל היותר n, יש לו מקור, איזשהו פולינום ממעלה לכל היותר n ועוד 1, לכל היותר n, שאם נגזור אותו נקבל פולינום ממעלה n מינוס 1 לכל היותר. אז הפעם זה כן על. אז הוא הפיך, צריך גם לבדוק חד ערכי, וזה כבר לא יתקבל. כי למשל t של 1 זה אותו דבר כמו t של 2, זה 0. כשגוזרים את הפולינום px שווה ל-1 מקבלים 0, gx שווה ל-2 מקבלים גם 0, שני פולינומים שונים עם אותה תמונה, לא חד ערכי, ולכן אומנם t
על, אבל לא חד-חד ערכית, ולכן T לא הפיכה. עכשיו נראה את המשפט השני. עוד תנאי אחר ששקול להפיכות. V ו-U, שני מרחבים וקטוריים מעל אותו שדה, T מביא ל-U העתקה ליניארית, אזי T הפיכה, אם ורק אם, T מעבירה בסיס של V לבסיס של U. בסיס של V לבסיס של U. בואו נראה את ההוכחה. שוב, אם ורק אם, שני כיוונים. בכיוון הראשון, אני יודעת שתהיה הפיכה, כלומר, שוב קיימת T מינוס 1 מ-U ל-V, T מינוס 1, T מינוס 1, T, אלה הזהויות המתאימות, ו-T מינוס 1 של U שווה ל-V. יש כזה. אנחנו רוצים להוכיח ש-T מעבירה בסיס של V לבסיס של U. אם כך, בואו ניקח את B, להיות V1, V2 עד Vn, איזשהו בסיס של V, ומה אנחנו רוצים להוכיח? אנחנו רוצים להוכיח ש-S, שזה TV1, TV2 עד TVn, הוא בסיס של U. אתה אומר שתמונות בסיס כבר פורסות את התמונה, ולכן פריסה כבר יש. אבל זהירות, אנחנו רוצים להראות ש-S הוא בסיס של כל U. התמונות האלה פורסות את אימתי, הן לא פורסות את U. אימתי הוא תת מרחב של U, הוא לא בהכרח כל U. כאן אני רוצה להראות שאימתי זה כל U. לכן אני צריכה להראות שהקבוצה הזו פורסת את U ולא רק את אימתי. זה לא מספיק לנו. טוב, אז אם אנחנו רוצים להראות שהיא פורסת, מה נעשה? ניקח איזשהו וקטור U ב-U. נסמן T-1 של U להיות V, אנחנו יודעים ש-T-1 קיימת, לכן ל-T-1 יש תמונה, ל-T-1 של U יש תמונה שהיא V. עכשיו, V שלנו כמובן שייך ל-V, כי T-1 הולכת מ-U ל-V. אני יודעת ש-V1, V2 עד Vn בסיס של V. לכן, את ה-V הזה אני יכולה לכתוב באמצעות V1 עד Vn. כלומר, קיימים סקלרים אלפא 1, אלפא 2 עד אלפא n ב-F, כך ש-T-1 של U שווה ל-V, ואת ה-V הזה אני אכתוב באמצעות הבסיס הנתון. T-1 של U זה V, ואת V אנחנו כותבים כאלפא 1 V1 ועוד אלפא n Vn. בואו נסכם מה עשינו. אנחנו רוצים להראות ש-S פורסת. לקחנו וקטור מסוים ב-U, לקחנו את V להיות התמונה של U על ידי T-1, יש כזה כי T-1 קיימת, ואת התמונה V כתבנו באמצעות הבסיס B שנתון V1, V2 עד Vn. זכרו, אנחנו רוצים להראות קבוצה פורסת, ולכן אנחנו רוצים להראות ש-U הוא קומבינציה לינארית של TV1, TV2 עד TVn. בואו נסכם את הכל. T-1 של U היה V, הצירוף הלינארי הזה. נפעיל T על שני האגפים. T של T-1 U זה T של V, וזה שווה ל-T של אלפא 1 V1 ועוד אלפא n Vn. עכשיו, אנחנו יודעים ש-T-1 זה הזהות על U. כלומר, כאן יש לי את הזהות על U. על זהות על U פירושו ש-T-1 של U זה U. אז U שווה ל-T של V. מצד שני זה שווה ל-T של הצירוף הליניארי הזה. אז עכשיו אני אשתמש בליניאריות של T, ולכן במקום T של אלפא 1 V1 עד אלפא n Vn, אני אוכל לכתוב אלפא 1 TV1 ועוד אלפא 2 TV2 ועוד אלפא n TVn. שימו לב, קיבלתי ש-U הוא צירוף ליניארי של TV1 עד TVn. ולכן קיבלנו שהקבוצה TV1 TVn פורסת. לקחנו U כלשהו והצלחנו להראות שהוא צירוף ליניארי של TV1 עד TVn, ולכן TV1 עד TVn פורסת את U. איך עשינו את זה? לקחנו את התמונה של U על ידי T-1,
כתבנו באמצעות הבסיס B הנתון, הפעלנו T על שני האגפים והגענו לכאן. עכשיו אנחנו צריכים עוד להראות ש-S בלתי תלויה. כבר ראינו ש-TV1 עד TVN פורסת את U, עכשיו נראה שהיא בלתי תלויה, ולכן היא בסיס של U, כמו שרצינו. אז איך אנחנו מראים בלתי תלוי? לוקחים איזה שהם סקלרים, אלפא 1 עד אלפא n בשדה, כך שאלפא 1 TV1 ועוד אלפא 2 TV2 ועוד אלפא n TVN שווה ל-0, וכמובן אנחנו רוצים להראות שכל הסקלרים הם 0. אנחנו יודעים ש-T היא ליניארית, זוכרים? כשפתוח סוגרים, כשסגור פותחים. הפעם יש לי סכום פתוח, אני אכנס הכל פנימה, ואני אקבל T של אלפא 1V1 ועוד אלפא NVN שווה ל-0. קיבלנו T של הסכום שווה ל-0. אבל זכרו שתהיה הפיכה, ולכן נפעיל T מינוס 1 על שני האגפים. אני מפעילה T מינוס 1 בצד הזה, ומפעילה T מינוס 1 בצד הזה. אני יודעת ש-T מינוס 1 T זה הזהות, לכן כאן אני אוכל פשוט לקבל את הוקטור שבפנים, ואני גם יודעת ש-T מינוס 1 היא ליניארית, ולכן T מינוס 1 של 0 חייב להיות 0. אז מה קיבלנו? שהסכום שכתוב בפנים, שזו התמונה של T מינוס 1T, זה הוקטור עצמו, שווה לתמונה של 0 שזה 0. אבל רגע, זוכרים מזה V1 עד Vn? זה הבסיס שהיה לנו, זה הבסיס B. מאחר ו-V1 עד Vn הוא בסיס של V, הוא בלתי תלוי. קבוצה בלתי תלויה אומרת שכל הסקלרים הם 0, אלפא 1 עד אלפא n כולם 0. זהו, קיבלנו שכל הסקלרים הם 0, ולכן גם הקבוצה S היא בלתי תלויה ליניארית, ולכן היא בסיס של U. עכשיו אנחנו עוברים לכיוון השני. נתון ש-T מעבירה בסיס של V לבסיס של U. מה אנחנו רוצים להוכיח? אנחנו רוצים להוכיח ש-T הפיכה. מה זה אומר להוכיח ש-T הפיכה? T מינוס 1 מ-U ל-V קיימת, יש העתקה כזו, וכשנמצא אותה אנחנו צריכים להראות ש-T מינוס 1 T זה הזהות, ו-T מינוס 1 גם זה הזהות. אז דבר ראשון נצטרך להגדיר את T מינוס 1. ניקח את B בסיס של V, אנחנו יודעים הפעם ש-T מעבירה בסיס של V לבסיס של U, ולכן אם נפעיל T על הקבוצה הזו, על B, נקבל את הקבוצה S, שזה TV1, TV2, ה-TVN, ומה אנחנו יודעים עליה? שהיא בסיס, נתון בסיס עובר לבסיס. בסיס של מי? כמובן של U. ולכן, כל U ב-U שאתם תיתנו לי, אני יכולה למצוא סקלרים בשדה, כך ש-U הוא צירוף ליניארי של אברי הבסיס של U, כלומר של TV1 עד TVN. שוב נשתמש בליניאריות של T, ומה אנחנו מקבלים? ש-U שווה ל-T של אלפא 1V1 ועוד אלפא NVN. אבל אלפא 1V1 ועוד אלפא NVN זה איזשהו וקטור ב-V. נסמן אותו ב-V, ואנחנו מקבלים ש-U שווה ל-T של V. T של V. וה-V הזה כמובן נמצא ב-V. מה נעשה עכשיו? אם אני יודעת ש-U הוא איזשהו T של V, מה שאני אעשה עכשיו, אני אגדיר את T מינוס 1 להיות ה-V הזה. מאחר ולכל U אני יכולה לעשות את התהליך הזה, אני יכולה להגדיר ל-T מינוס 1 של U את V. אז לכל U קיים V, ולכן T מינוס 1 מוגדרת. כל U יש לו את ה-V המתאים. יש ל-T מינוס 1 לאן לשלוח את U, ולכן אפשר להגדיר את T מינוס 1. עכשיו נשאר לנו רק להראות שאכן T מינוס 1T כפי שהגדרנו זה הזהות, וגם T מינוס 1 זה הזהות. אז בואו נעשה את זה. בואו נזכור מה היה לנו, נרשום לנו את כל הדברים כדי שנוכל לעקוב אחרי ההוכחה. אז היה לנו, U היה צירוף ליניארי של אלפא 1 TV1 ועוד אלפא n TVN, כי אלה היו קבוצה פורסת. אחר כך, כשכינסנו הכל ביחד, קיבלנו איזשהו וקטור אלפא 1V1 עד אלפא NVN ב-V שקראנו לו V, שזה בעצם
נובע מהלינאריות שכאן, וגם הגדרנו את t-1 של u להיות v. זו העתקה שאנחנו הגדרנו, שעבורה אנחנו מנסים לבדוק. האם t-1t זה הזהות? האם t-1 זה הזהות? אז בואו נעשה חשבון. t-1t של v, t-1 פועל על t, זה t-1 של t של v. מה נעשה עכשיו? דבר ראשון, הנה v, נציב את v. פה. אז זה t-1 של t של, במקום v כתבתי אלפא 1v1 ועוד אלפא nvn. עכשיו אני אשתמש בלינאריות של t. ומה אני אקבל? שזה t-1 של, במקום t של אלפא 1v1 וכן הלאה, אני אקבל t-1 פועל על אלפא 1 tv1, אלפא 2 tv2 עד אלפא n tvn. אבל רגע, שימו לב, אלפא 1 tv1 ועוד אלפא n tvn זה u, בואו נציב אותו. אז מה אנחנו מקבלים פה? t-1 של u, אבל t-1 של u כתוב לי זה v. אז שימו לב מה קרה כאן. התחלנו מ-t-1t של v שווה ל-v, ולכן t-1t זה אכן הזהות על v. עכשיו נחשב את השני. אנחנו צריכים את t-1, t-1. לפי ההגדרה זה t-1 של איזשהו וקטור u, כי אנחנו רוצים להראות זהות על u, לכן מפעילים את זה על וקטור ב-u. מה נעשה עכשיו? מה זה t-1 של u? הנה כתוב לי t-1 של u מוגדר להיות v, לכן אני אציב. אני אקבל t של v. מה זה v? כתוב לי פה, נציב. זה t של אלפא 1v1 ועוד אלפא nvn, אבל t ליניארית. בואו נפתח סכומים. ומה נקבל? נקבל אלפא 1 tv1 ועוד אלפא n tvn. אבל אלפא 1 tv1 ועוד אלפא n tvn זה u. נציב פה את u. והנה יצאנו מ-t-1 של u וסיימנו ב-u, ולכן זה אכן הזהות על u. וזה משלים לנו את ההוכחה. זהו חברים, סיימנו להפעם, ניפגש בשיעור הבא.